אחד העבודות הכי גדולות שלנו עכשיו, בדור שלנו, במציאות עכשיו, זה לקיים את דברי חז"ל, לעולם הווה דן את כל האדם לכף זכות. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, תורה רשפי ב', שהתורה הזאת, לדון לכף זכות ולהסתכל בעין טובה, זה תורה ועצה ודרך שאנחנו חייבים ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו. ויותר מכל העצות וכל התורות שגילה רבי נחמן מברסלב, דווקא לתורה הזאת הדגיש אותה יותר מהכל. כיצד אנחנו מקיימים לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות? לפעמים הוא רואה שמישהו מתנהג לו בסדר. איך אפשר לדון אותו לכף זכות? לדון לכף זכות מישהו שלא מתנהג בסדר, זה להבין שאני לא יודע מה עבר עליו, מה הגלגולים שלו, מה התיקונים שלו בעולם, מה הניסיונות שיש לו. ואם הייתי במקומו, יכול להיות שהייתי הרבה הרבה יותר גרוע ממנו. וכאשר אנחנו מתבוננים בהתבוננות הזאת, שאנחנו לא יודעים באמת מה שורש האדם, מה הכוחות הפנימיים שבתוך האדם שהובילו אותו ומוליכים אותו בדרך שבה הוא הולך, כשאנחנו מבינים שאנחנו לא יודעים את זה, על ידי זה קל לנו לדון את האדם לכף זכות. ובפרט בדור שלנו, שאומנם יש הרבה בעיות, אבל בד בבד יש גם הרבה הרבה מאוד תמימות. אם נסתכל היום על רוב עם ישראל, עם ישראל בתמימות פשוט רוצה את הקדוש ברוך הוא, רק רוצה את הקדוש ברוך הוא. אין לימוד זכות יותר גדול מזה, שאנחנו רואים שיהודי בכל הבלגן, בכל התוהו ובוהו, בכל המלחמות שהוא נמצא, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני רק רוצה אותך. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.